במרכזה של התוכנית הפעם, הם לוקחים חלק במאבקים חברתיים כגון מאבק עובדות הניקיון באוניברסיטת בן גוריון, פעילות למען הפליטים מסודן, מאבק לקידום ארוחה חמה לכל תלמיד ועוד הרבה מאבקים נוספים. אורנה עמוס תתארח אצלנו ותשוחח על לימודי העבודה הסוציאלית באוניברסיטת בן גוריון שמעודדים את הסטודנטיות להיות ממש אקטיביסטיות. לרגל היום הבינלאומי להזדהות עם קורבנות עינויים והתעללויות, נשוחח עם עורכת הדין עירית בלס מהוועד הציבורי נגד עינויים ונברר האם באמת מתקיימים עינויים בישראל של 2010. בפינה יוצאים לשנות נספר על אירועים לשינוי חברתי שהתקיימו בימים הקרובים. אך תחילה לנושאים שעל סדר היום. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית העוסק בשינוי חברתי. מיד הנושאים שעל סדר היום, אך לפניכן נאמר כמה מילים על אירועי המשט אשר אינם יורדים מסדר היום. עם היוודעת דבר המתקפה הצבאית על המשט, הסיקור התקשורתי בישראל הציג בדרך כלל קו אחיד ופשטני של הם ואנחנו. הם הרעים ואנחנו הטובים והצודקים. תמונות של חיילי הקומנדו מותקפים בעלות תוך השתלשלותם מחבלי המסוק אל המרמרה, נצרבו בתודעת הציבור בזכות ערוצי הטלוויזיה והפכו לסמל של אירועי המשט. אך לא כל הציבור בישראל הסתפק במידע הפשטני שהציגה התקשורת, ובוודאי לא התרצה מהפרשנים הצבאיים ששיתפו פעולה עם דובר צה"ל באופן הצגת אירועי המשט. חלקים גדולים בציבור רצו לשמוע גם את הקולות האחרים, אלו שהם פחות קונצנזואליים. קולות ברורים וחזקים של ביקורת הדהדו ברחובות, אך הושתקו על ידי אמצעי התקשורת, שבחרו דווקא להגביר את קולות התמיכה במהלך הצבאי. העשור האחרון, תעמולת הפחד שזורת ממשלת ישראל והתקשורת הישראלית מתמסרת אליה בהתלהבות, נדחפת לגרון שלנו מדי יום. זה נכון שהתקשורת הישראלית הרשמית לא מסקרת את האירועים שלנו, אבל למרבית השמחה יש לנו היום תקשורת אלטרנטיבית, טלוויזיה חברתית, רשתות תקשורת, אנשים מקבלים את התמונה של המחאה גם אם ערוץ 2 לא מסקר אותה. קולות הביקורת ברחוב הישראלי קיבלו במה בטלוויזיה החברתית, הן בסיקור ההפגנה נגד המתקפה הצבאית על המשט שהתקיימה מיד עם היוודע חומרת האסון, והן בסיקור ההפגנה ההמונית לציון 43 שנה לכיבוש שהתקיימה מספר ימים אחר כך. כתבות הטלוויזיה החברתית נצפו על ידי עשרות אלפי אנשים בארץ ובעולם וזכו לעניין גם בגופי תקשורת בחול, דוגמת רוסיה, שוודיה ועוד. גרף הצפיות באותם ימים נסק במאות אחוזים ומוכיח שוב את חשיבותו של ערוץ תקשורת עצמאי בישראל שמביא מידע אלטרנטיבי הזמין לכל באינטרנט. ועתה לנושאים שעל סדר היום. 220 עובדות ניקיון המועסקות על ידי חברות קבלן בתנאים פוגעניים מנקות את אוניברסיטת בן גוריון מדי יום. אומרים כן להעסקה ישירה. זו הייתה הסיסמה של אירוע תמיכה בעובדות הניקיון שהתקיים במהלך החודש. האירוע הוא חלק ממאבק מתמשך בין 5 שנים אותו מקדמים הסטודנטים באוניברסיטה שתומכים במאבקן של עובדות הניקיון להשתחרר מהעסקה קבלנית. היום זהו יום חג באוניברסיטת בן גוריון, יום הבחירות לוועד עובדות הניקיון הראשון בישראל. חג של חירות, של אחווה ולכידות, של צדק ושוויון, חג עובדות אמיתי. התרגלנו להיות שקופות, למהר בין המטלות הרבות, מבלי להשמיע את קולנו. ככל שנחשפנו ליותר אנשים שהעזו להראות לנו שניתן לשבור את מעגל הקבלנות. הנה אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון. אחד מהישגי המאבק הוא הצטרפותן של עובדות הניקיון לארגון כוח לעובדים והקמת ועד. ועד שידאג למאבק, לזה שאנחנו נקבל את כל מה שמגיע לנו. אנחנו מאמינות שזו הדרך היחידה להבטיח שתהיה העסקה הוגנת. כשיש העסקה קבלנית והמעסיק, האוניברסיטה לא מכירים את עובדות הניקיון, הרבה יותר קל להתעלם, לא לשים לב. יום לפני האירוע באוניברסיטת בן גוריון, התקיימה הפגנת הזדהות עם עובדות הניקיון גם באוניברסיטת תל אביב. אנחנו מזדהים איתם כי אנחנו יודעים כמה אנשים רוצים להילחם על מנת להשיג
את הדרישה שלהם. מאבקי עובדים של עובדי קבלן צריכים את כל התמיכה החיצונית שהם יכולים לקבל, שמי שמוביל את המאבק הוא ללא ספק העובדים עצמם. בן גוריון, עובדי קבלן, זה לא מסתדר. ועדת טירקל, אותה מינתה הממשלה לחקירת אירועי המשט, זוכה לביקורות. הראשונה היא של תנועת גוש שלום, שבראשה עומד אורי אבנרי. גוש שלום עתרה לבגץ בדרישה להורות על פירוקה של ועדת טירקל, שלא צוידה בסמכויות החוקיות ובכתב המינוי הדרושים כדי לחקור כראוי את פרשת המשט לעזה. בעתירה טוענים אנשי גוש שלום כי ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון ברק הוציאו מן החקירה בכוונה תחילה את תהליך קבלת ההחלטות של עצמם ומנעו כל אפשרות שוועדת טירקל תבדוק את פעולתם ואולי תמצא בליקויים. כמו כן נמנע במפורש מחברי הוועדה לשמוע ישירות את עדותם של חיילי הקומנדו הימי שהשתלטו על הספינות ואת עדות הקצינים שפיקדו על המבצע. בית המשפט ידון בעתירת גוש שלום עוד השבוע. הביקורת השנייה נגד ועדת טירקל היא של ארגונים פמיניסטיים ובראשם איתך מקי, משפטניות למען צדק חברתי. במכתב שנכתב ליושב ראש הוועדה יעקב טירקל, נטען כי הרכב הוועדה לוקה בחסר עקב היעטרותן של נשים ולכן הוועדה אינה פועלת בהתאם לחוק שיווי זכויות האישה, המחייב ייצוג הולם לנשים בכל מינוי של ועדה ציבורית. נשים הם קורבנות שיש להם ייחודיות לקורבניות שלהם בתוך הליכי מלחמה, וגם על רקע הזה צריך לשמוע את קולן המיוחד, קול שעד כה לגברים אין את היכולת לבטא אותו בתוך הליכי פתרון סכסוכים. הייתה לנו התלבטות מאוד עמוקה בארגון, האם הדרך הנכונה היא להגיש בעצם עתירה לבגץ, כאשר הבסיס המשפטי של עתירה שכזאת הוא בסיס איתן מאוד. זאת אומרת, הוועדה בניגוד לחוק, אין ספק שמדובר בוועדה ציבורית, אין ספק שנשים לא נכללות כחברות הוועדה. אנחנו באות ואומרות, אנחנו רוצות שני דברים. אנחנו רוצות ייצוג של נשים, אבל אנחנו לא מבטרות בשום צורה גם על ייצוג של חוות דעת מגדרית. כלומר, להפך, גם אם תמונה אישה לתוך הרכב הוועדה, אנחנו לא מסתפקות בזה, יחד עם החשיבות המאוד משמעותית של ייצוג אישה, אנחנו רוצות גם להביא את חוות דעת המגדרית הייחודית. המילה הנרדפת בישראל לצמד המילים גור גרעיני היא אחמדינג'אד. אך מה באמת אנחנו כציבור יודעים על קורים גרעיניים, על דרכי הפקת אנרגיה, והאם מתקיים בכלל דיון ציבורי במשק האנרגיה של ישראל? אלו הם רק חלק מהנושאים שקיבלו התייחסות מקצועית ומדעית בכנס לציון 40 שנה לאגודה הישראלית לאקולוגיה ומדעי הסביבה, אשר כלל כ-200 הרצאות. בין הנושאים חידושים בתחום האקולוגיה, ניהול משק המים בעיתות משבר, השלכות ההתחממות הגלובלית, התפלה ואיכות מי שתייה, וכמובן עתיד השימוש באנרגיה גרעינית לייצור חשמל בישראל. שר התשתיות הלאומיות בכנס האנרגיה ברמת גן, הוא כבר מתכנן את האנרגיה הגרעינית של ישראל, זה יהיה המקור המרכזי, בעוד 20-30 שנה, זה כבר כאילו הוחלט, לא היה שום דיון ציבורי, לא היה שום החלטות, אבל זה כבר הוחלט, כי הדברים האלה באמת הרבה פעמים מוחלטים מתחת לאפנו. ב-20 ביוני צוין בעולם יום הפליט הבינלאומי, יום שנועד בין היתר להעלות מודעות לגבי הצורך לסייע למבקשי המקלט הבורחים על נפשם ממדינות המוצא שלהם. בעוד שמדינות רבות בעולם מקצות מכסות לקליטת מבקשי המקלט ומעניקות להם מעמד של פליט, ישראל בחרה להמאם את מדיניותה, דבר שמוביל לגילויי גזענות כלפי מבקשי המקלט. אחת הטעויות הרווחות בהתייחסות לשאלת מדיניותה של ישראל לשאלת הפליטים, היא האמירה שלישראל אין מדיניות בשאלת הפליטים. זו אמירה לא נכונה. קיימת מדיניות, אבל המדיניות הזאת נמצאת מתחת למסך או מאחורי מסך מאוד מאוד סמיך של ערפל. כאשר ניסינו לקדם חוק כולל כזה, הממשלה התנגדה. והתנגדה כיוון שהמדיניות הבסיסית שלה היא מדיניות של התכחשות לשאלת הפליטים. המדיניות הזאת באה לידי ביטוי בחיי המציאות בכך שמתוך אלפים רבים של אנשים שמבקשים מעמד של פליט בישראל, זוכים למעמד הזה ספורים בלבד. בישראל יש הרבה מיתוסים בנוגע לפליטים, שהם מסתנני עבודה, שהם מהווים איום דמוגרפי, שהם מעלים את הפשיעה וכיוצא בזה.
סרטון שהפיקה הטלוויזיה החברתית יחד עם קבוצת סטודנטיות מאוניברסיטת בן גוריון במטרה להפריך את אותם מיתוסים, זמין לצפייה.